5 שניות לשידור. אורדי, אם זה אמיתי מה שאתה אומר, זה באמת מכונת זמן. אם אנחנו שמים עליה את הידיים שלנו, זה הזדמנות גדולה מהחיים. מחר בבוקר אנחנו מגיעים פה לעבודה ודואגים שהמכונה תגיע לידיים הנכונות. זה רעיון גאוני. למה שלא נחזור לתקופה לפני שהמציאו את האייפון? ואז אנחנו נמציא את האייפון, ואנחנו נהיה מליאנים. קודם כל, מורדי, צדים את הדוב, ורק אחר כך מחלקים את הפרווה. איזה דוב? לא משנה, קודם כל צריך לברר שזה באמת מכונת זמן. אני אומר לך שמכונת זמן, אני בעיניים שלי ראיתי, מני. טוב, אז איך שרחל מתחפפת עם פה, אנחנו הולכים, לוקחים את המכונה וגם מתחפפים. בעלה עמרם הוא בטח ישן כרגיל. כן, פעם? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בעלי עמרם ישן, הוא פשוט עבד מאוד קשה בלילה. ישן, מגיע לו. עובד קשה. אני אשאר היום קצת עד מאוחר, כי אני צריכה לעשות קצת סדר בארונות של הילדים, אז אם אתם צריכים משהו, אני אהיה פה בחדר השני, בסדר? בסדר. אז תמשיכו. תודה. תיאבון. תודה. זה מניעות, מורדי. מה רצינו סך הכל? לגנוב משהו קטן מהבית. אני כבר מאחר לחוג אלגברה, למה קראת לי? מה את רוצה לדבר? וואה. לא, זה לא כזה דחוף, פשוט סתם חשבתי. נכון לגבי המכונה? אז שמע, נכון שאמרנו נפרק אותה? אז אולי בסוף לא נפרק אותה. כאילו, אנחנו לא נשתמש בה או משהו, אבל פשוט... אז אתה יודע, תמיד יש למקרה חירום או משהו כזה, לך תדע. אביגיל, תקשיבי ותקשיבי טוב. אני חוזר הביתה היום ומפרק את המכונה, בסדר? בסדר, רק חשבתי, אני לא מבינה, מה קרה? למה אתה כזה עצבני? זה מה שקרה. איך זה בדיוק קרה? שאלתי את זה לאורי בתחילת הפסקה, וככה הוא החזיר לי את זה. נו, אז בטח הביא לך אחד חדש. איזה אחד חדש? הוא טוען שזה אשמת עומר שזרק אליו את הכדור, ועומר טוען שזה אשמת אורי שהוא לא שמר טוב על המחשבון. הם כמעט רבו מכות בגלל זה. למה אני לא מופתעת על זה? מה אני אמור לעשות? אין לי סיכוי במבחן היום. וואי, אני מה זה מצטערת. איזה ביוס. מה תעשה עכשיו? אין לי מושג. לדעתי תלך למבחן. מה, אתה ככה מתייש באמצע? מה יש לך? למה אתה למבחן איזה חודש? לך, תנסה. נו, לך תדע, אולי איזה נס או משהו. יאללה, תנסה. לפחות תדע שניסית. יאללה, קטן עליך. אתה תותח, באמת. חכם במשנה 3 אותיות. קטנה. אוי, איזה יופי. עשיתם עבודה נהדרת עם הארונות של המטבח. באמת תודה רבה לכם. אני חייבת לזוז. עמרם בעלי עדיין ישן, כי הוא פשוט עובד מאוד קשה בלילות. כן. ואביגיל, הבת שלי תכף חוזרת מבית הספר, בסדר? אתם כבר מסיימים להיום? כן, רק לסיים את המדף, ואנחנו זזים. יופי, מצוין, נהדר. תודה רבה לכם. ממש נהדרים.
ילדה, איך קוראים לה? אביגיל נראה לי. אביגיל! חכי שנייה. תגידי, מה יש לך ביד? זה? כן. זה כלום, זה מכונה שאח שלי בנה. אפשר לראות רגע? האמת שאני לא כזה בטוחה שהוא רוצה שאני אתן את זה לאנשים אחרים, ואני גם ממהרת, אז... ממהרת. יאללה, לעבוד עלינו? אנחנו יודעים בדיוק מה זה המכונה הזאת. תביא לנו אותה עכשיו. תני לי את זה! בני, תפוס אותה! תפוס אותה! ראית את החצופה הזאת? איפה היא? נראה לי רצה לשם. ברכה. בוא נעשה פה סריקה באזור, היא בטוח מתחבאת כאן איפשהו. תעשה. אני אצטרף. אני חייבת לעזור לנועם. שם, תעזור לי. אז אח שלי, יש לי לחבר שלו, אורי, את המחשבון, והוא השתמש בו בהפסקה. ואז אורי אמר שזה אשמת עומר, כי הוא זה שזרק את הכדור, ועומר אמר שזה אשמת אורי, כי הוא היה צריך לשמור על המחשבון. קיצר, אח שלי נשאר עם מחשבון שבור. אותה משנה. מעולה. עכשיו אני רק צריכה להבין איך זה קשור לסיפור. 4 שומרים הם שומר חינם, והשואל נושא שכר, והסוחר. שומר חינם נשבע על הכל, והשואל ישלם על הכל. ונושא שכר והסוחר נשבעים על השבורה ועל השבויה, ועל המתה ומשלמים את האבדה ואת הגניבה. מה הולך פה? אני אפילו לא יודעת איך לקמדט את זה. שם, תעזור לי. אני בסך הכל רוצה לעזור לנועם במבחן. הרב רימון! הנה! פוסטה! פוס, אני בא! שלום אביגיל, מה שלומך? בואי תשבי. אנחנו לומדים מסכת ו' המציאה. בואי תצטרפי ללימוד. כן, בטח. תודה. נכנסה לבית כנסת. בטח הלכה ללמוד תורה, צדיקה. אתה מבין לי? אני נכנס אחריה. נכנס? מה נכנס אחריה? מה קרה לך? מה? זה בית כנסת, מה אתה רוצה לעשות? אתה רוצה ללכת להרביץ לילדה בתוך בית כנסת? טוב, מה אתה מציע? מה אני מציע? שנחכה לה כאן, היא לא תישאר שם לנצח, היא תצא, ואנחנו נחטוף ממנה את המכונה. הרב, אפשר ללמוד אולי הפעם את משנה ח' בפרק ז' על השומרים. 4 שומרים? בטח, משנה יסודית וחשובה. טלי, שבות, שני, אתן מוכנות? בטח. אז בואו נלמד. תודה השם. 4 שומרים הן, שומר חינם, והשואל נושא שכר והסוחר. יש 4 סוגים של שומרים. סוג ראשון,
שומר חינם. שומר חינם שומר על החפץ בלי שום תמורה. הוא לא מקבל שום דבר על השמירה הזו. סוג שני, שומר שכר. שומר שכר שומר על החפץ, אבל הוא מקבל תמורה. הוא מקבל שכר על השמירה שלו. סוג שלישי, סוחר. סוחר מקבל רשות להשתמש בחפץ, אבל הוא משלם על הרשות הזאת. זה נקרא סוחר. סוג רביעי, שואל. השואל מקבל רשות להשתמש, והוא לא משלם שום דבר על הזכות הזו להשתמש בחפץ. איזה שומר מרוויח הכי פחות מזה שהוא שומר על הדברים של החבר שלו? שומר חינם. מצד אחד הוא צריך לשמור, והוא עוד עושה את זה בחינם. ומצד שני, אסור לו אפילו להשתמש בחפץ שהוא שומר עליו. מעולה. ומי מרוויח הכי הרבה מכך שהחפץ של החבר נמצא אצלו? השואל, הוא מרוויח מכל הכיוונים. מצד אחד הוא מקבל רשות להשתמש בחפץ של החבר. מצד שני, הוא לא משלם על זה, הוא נהנה מכל העולמות. מצוין. ומי באמצע? אני חושבת ששומר שכר וסוחר שווים. שניהם מצד אחד מרוויחים, ומצד שני מפסידים. שומר שכר לא יכול להשתמש בחפץ אלא לשמור עליו, ומצד שני הרי משלמים לו על השמירה. וסוחר יכול להשתמש בחפץ, אבל הוא צריך לשלם על זה. מה הם לומדים שם? משהו על שומרים. למה אתה מדבר ככה? אני בעזרת נשים. מורדי, מספיק עם השטויות, ותשאיר את הקשר פתוח, אני רוצה לשמוע מה קורה. צריך לדעת שיש סוגים שונים של נזקים שיכולים לפגוע בחפץ. סוג אחד, פשיעה. פשיעה זה אומר שהשומר היה רשלן, הוא לא היה בסדר, לא שמר בסדר. במקרה כזה כולם חייבים, כל השומרים, אפילו שומר חינם. ולמרות ששומר חינם יכול להגיד, אני לא מרוויח שום דבר, עשיתי לך טובה, זה לא משנה. שומר חינם הסכים לשמור, בעל החפץ נתן בו אמון, ולכן הוא חייב לשמור ברמה סבירה. לכן הוא חייב, וכמובן שגם שואל חייב, וסוחר, ושומר שכר, כולם חייבים על פשיעה. טוב, אם שומר חינם חייב, אז בטח כל שאר השומרים שנהנים גם יהיו חייבים. נכון, סוג נוסף של נזק שיכול להתרחש זה אונס. אונס אלו מקרים שקשה מאוד לדרוש מהשומר למנוע אותם, כמו מצב שפתאום הבהמה מתה. או שנגיד שוטר בא ולקח את החפץ. נכון, יש עוד שני סוגים של נזק, גניבה ואבדה. החפץ נגנב או הלך לאיבוד. במקרה הזה לא מדובר על פשיעה, אבל לא מדובר על איזה דבר חריג, מדובר על דברים שהיינו מצפים שהשומר ימנע אותם. מעניין, אז בעצם אביגיל היא שומרת של המכונה הזאת עכשיו. לא, נראה לי יותר כאילו היא השאילה אותה מאח שלה, לא? אז כשנחטוף את המכונה ממנה, זה נחשב אונס או פשיעה? שאלה טובה. בוא נשאל את הרב הזה. מה המקרה והדין הראשונים? שומר חינם, נשבע על הכל. מה זה אומר? צריכים באמת לדעת עוד דבר חשוב. איך נדע שהשומר דובר אמת? אולי הוא משקר, לכן הוא צריך להישבע. הוא צריך להישבע שהנזק נגרם בגלל הסיבה שהוא באמת אומר, למשל, שהיה אונס, ולא שאולי הוא גנב את החפץ, או שהחפץ נעלם. אוקיי, אז שומר חינם נשבע על הכל. זה אומר שבכל המקרים הוא יכול להישבע, ואז הוא לא יהיה חייב. רגע, אבל אמרנו שעל פשיעה גם שומר חינם חייב. זה נכון. המשנה לא מדברת על פשיעה, שעל פשיעה כל השומרים חייבים. היא מדברת על שאר המקרים, על אונס, על גניבה או אבדה, שבהם השומר, שומר חינם, יכול להישבע שהוא לא גנב לעצמו, ואז הוא יהיה פטור. טוב, הרי שומר חינם לא נהנה בכלל מהשמירה. ומה המקרה והדין הבאים? מהשואל, משלם על הכל. אצל שואל, הדין הוא הפוך. הוא משלם בכל המקרים, אפילו באונס. למה? אבל מה הוא יכול לעשות? זה אונס, זה לא אשמתו. כמו שאמרנו, אצל שואל, כל ההנאה שלו. הוא נהנה מכל הכיוונים. מצד אחד, הוא משתמש בחפץ של החבר.
מצד שני, הוא לא משלם על זה. לכן הוא צריך לקחת בחשבון שיש לו אחריות מלאה על החפץ, וגם אם יקרה לחפץ משהו לא צפוי, הוא יצטרך לשלם. מה המקרים הבאים? נושא שכר והסוחר. נושא שכר זה שומר שכר? נכון. ומה הדין שלהם? נשבעים על השבורה ועל השבויה ועל המתה. כל המקרים הללו, אלו מקרים של אונס. השומר לא יכול היה למנוע את הנזק. לכן, שומר שכר וסוחר פטורים, אבל הם צריכים להישבע, שזה באמת מה שקרה. אבל משלמים את האבדה ואת הגניבה. נכון. גניבה ואבדה אלו דברים שאפשר היה לדרוש מהשומר למנוע אותם. ולכן, שומר שכר וסוחר חייבים בגניבה ואבדה. אז נגיד, אם ילד אחד השאיל לילד אחר מחשבון, ואז בזמן שהמחשבון היה אצל הילד הזה, מישהו זרק כדור שפגע בו ושבר אותו. אז זה כמו אונס. אז יוצא שהשואל צריך לשלם לבעל המחשבון? בעיקרון כן. כמו שאמרת, הילד ששאל את המחשבון, הוא שואל. הוא חייב אפילו באונס. אבל המקרה שלנו הוא יותר מורכב, כי יש עוד ילד שזרק כדור על המחשבון, והוא היה צריך לשים לב לאן הוא זורק את הכדור, אז אולי הוא חייב לשלם על החפץ. תודה רבה. פשוט, אני חייבת ללכת. תודה רבה. טוב, אביגיל, להתראות, את מוזמנת תמיד ללמוד איתנו. תודה. זהו, היא יצאה. אז קדימה, לך תפוס אותה, למה אתה מחכה? אוקיי, אז יוצא שאורי הוא השואל, והוא זה שצריך לשלם לנועם, שהוא המשאיל. אבל רב מימון אמר שיכול להיות שעומר הוא זה שצריך לשלם בכלל, בגלל שהוא זה שזרק את הכדור, ובגלל לא נשבר המחשבון. המשנה הותאמה בהצלחה. נגמרו המשחקים! תביאי לי את המכונה עכשיו! אני אטפל בזה. אביגיל נחמדה. אנחנו לא רוצים לעשות לך שום דבר. את תביא לנו את המכונה, ואנחנו ניתן לך ללכת. אתה לא קולט שהיא לא מבינה רמזים. תביאי את המכונה! נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה. מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך. והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף